היי, ברוכים הבאים לערוץ פיסטוק שואו. היום אספר לכם על חמש חידות על הגוף שלנו שאפילו מדענים לא יודעים להסביר. מספר אחד. נתחיל משאלה די פופולרית. למה חלקנו ימניים וחלקנו שמאליים? חלק מהמדענים מסבירים שזה קשור לדנ"א שלנו. זאת אומרת, שאם אחד מההורים שלכם היה שמאלי, גם לכם יש סיכוי להיות שמאליים. תיאוריה אחרת מפנה אותנו לחלקים ותאים במוח שאחראים על התפקוד שלנו, ואומרת שהחלק שאחראי על יד ימין לא מספיק מפותח, ואז היד השמאלית הופכת ליד השולטת. חוץ מההסברים האלו יש עוד הרבה, אבל אף אחד מהם לא מוכח מדעי. מספר 2. חשבתם פעם למה אנחנו מפהקים? בקשר לפיוק ישנם שני שאלות שהמדע עוד לא יכול לענות עליהן. והראשונה היא למה בכלל אנחנו מפהקים? שלזה דווקא יש תשובה. והיא אומרת שאנחנו מפהקים בגלל חוסר חמצן במוח. אבל זוהי רק תיאוריה. והשאלה השנייה, למה כשמישהו מפהק לידינו אנחנו גם עושים אותו דבר? ולא, לזה המדע עוד לא מצא תשובה. אני גם בטוח שחלק מכם מפהקים גם עכשיו. ברגע זה, תכתבו לי בתגובות אם הצלחתם להתגבר על זה. מספר 3. מה לדעתכם תוחלת החיים של האדם? כמה זמן אדם יכול לחיות? אלו שאלות מאוד מעניינות, ולמדע אין תשובה עליהן. אנחנו יודעים כמה זמן אדם חי בממוצע, אבל גם הנתון הזה משתנה ממדינה למדינה, ואנחנו לא יודעים מה הגיל המקסימלי שאדם יכול להגיע אליו. אולי זה 120, אבל יש אנשים שחיו יותר מ-120 שנה, למשל ז'אנה קלמן מצרפת. עוד פרט מעניין הוא שחלק גדול מהמדענים שחוקרים את הנושא מתייחסים לזקנה כאל מחלה ולא כלשלב בחיים. מספר 4. סוג הדם שלנו הוא תכונה שנקבעת בתאים לסמנים הסוכריים. הוא מלווה אותנו כל החיים, אבל אף אחד לא יודע למה הוא בכלל קיים, ולמה יש סוגים שונים של דם, או איך זה תורם לאבולוציה. לצערנו, המדע עוד לא מצא התשובה המדויקת לשאלה הזו. מה שכן, יש תיאוריה שאומרת שיש קשר בין סוג הדם למחלות ולמערכת החיסונים שלנו. מספר 5. חשבתם פעם למה אנחנו חולמים? את התשובה לשאלה זו עדיין לא מצאו. יש כמה תיאוריות מרכזיות שחלקן אומרות שחלומות מהווים קשר ישיר למה שקורה בחיים שלנו. וחלקן אומרות את ההפך, שהחלומות הם אימפולסים מקריים בהחלט של המוח שלנו, ואין שום קשר למציאות שבה אנחנו נמצאים. ויש כאלו אשר חושבים שחלומות יכולים לחזות את העתיד שלנו. ומה אתם חושבים על חלומות? תכתבו לי בתגובות. אם נהניתם מהסרטון והיה לכם מעניין, שימו לייקים, תירשמו לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!